אנחנו בסינמטק. באנו לפגוש את דורון סברי, במאי סרטים ויוצר הסדרות מחוברים ומחוברות. שמי דורון סברי, אני במאי סרטים בן 46, אבא לילדה בת 7. ביימתי 8 סרטים וסדרות, זכיתי ב4 פרסי אופיר, אני מורה לקולנוע בספיר, כבר 14 שנה. ופעיל פוליטי. קיבלנו תובנות לגבי מה חשוב במיוחד בעשייה דוקומנטרית. כל בן אדם הוא יבשת. כל בן אדם שיושב פה באולם הוא יבשת. רק כנס פנימה, תגלה עולם ומלואו. איפה שיש חיים, יש רגשות, יש יצרים, יש תשוקות, יש אכזבות, יש שברונות לב, יש ניצחונות, יש ביזיונות, יש הכל. הטינג'רית הבועטת של הסדרה. כל הזמן מנסים להלביש את חנה בתור פריקית. חנה היא דוגמה לכך שאתה, לא משנה מה, אתה לבוש, אתה יכול לשים זין על כל העולם ואחותו. אני בטוחה שיהיו כאלה שיתחברו, יהיו כאלה שיגידו שאני מתפגרת, אולי. לא אכפת לי. כשאני הולך לעשות תחקיר, אני מחפש את הדרמה. מה זה דרמה? דרמה זה קונפליקט אמיתי, לאן לקחת את חיי. אני מי סברי, אני בן 18 ומשפחה שלי עם משפחה דתייה. כתב שיהיה בסדר. שלא נעים לצלם, זה הזמן לצלם. בניגוד לאינסטינקט. למה? כי כשלא נעים לצלם זה דרמה. מה שווה כל המלחמות האלה שאתה עושה, אם אין לך זמן לראות את הידעה שלך? תסריט, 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 אוקיי? הכל בתסריט. תסריט טוב, הסרט יעוף. כשאני עובד עם דמות בדוקו, זה מתפצל לשתיים. אחד, אני מתייחס אליהם כמו, אני לא אומר, אתה שחקן קולנוע, אבל אני מתייחס אליך עם המון כבוד. אתה לא רן שריג, אתה ברוס וויליס מעיניי. יש לי את הכבוד לעבוד עם ברוס וויליס, רק זה בעברית, קוראים לך רן שריג. אני בראש זה ברוס וויליס. זה לא דן ספקטור, ברוס זה דודי ג'וליה רוברטס, יש לי את הכבוד לעבוד איתה. יש לי בעל ילדה, בית, עבודה, וזה מרגיש לי כמו הדרך לגיהנום. אז אני עובד עם הדמויות הרבה מאוד, ואני מתייחס, שאני אומר לך, אני עובד איתם, זה תחקיר. אני יושב איתם שעות, אני לא בא אף פעם כמעט לצלם בלי שאני מכיר אותך טוב. ויצאתי איתך קשר. קמתי היום בבוקר, אין גובר נוראי. ואני עוד אפילו לא מושה ולא מקולחת. לא עשינו סקס עוד. שמענו גם על תכונות אישיותיות הנדרשות מבמאי. שתמיד יש 200 סיבות הגיוניות. לא לעשות. הגיוניות לא לעשות. יש רק סיבה אחת למה כן. כי אתה רוצה. כי אתה רוצה. אני למדתי בחוג לקולנוע באוניברסיטה בתל אביב, למדו איתי, אומר לכם, למדו איתי אנשים שהיו יותר מוכשרים ממני, אני אומר את זה בשיא הצניעות, יותר חכמים ממני, ואני במה והם לא. כי אני יותר רציתי. משמעת עצמית זה חשוב, ואני תמיד רושם, יתגבר כערי ויקום לעבודת הקולנוע. דברים נוספים למדנו בשיחה אישית עם דורון. קורה. זה העסק הפרטי של מישהו 820 מיליון שקל? אנחנו רוצים לראות לאן הולך הכסף. בדקנו מה דעתו לגבי סיכויי ההצלחה של אקטיביזם דוקומנטרי. שמע אותך אומר רפורמה, אני כבר נהיה לי כואב באוזניים. לא אישית, מוטי, לא אישית. אבל אני שמעתי כל כך הרבה מנהלים ושרים אומרים רפורמה, שכבר די. מהפכה, מהפכה. מה, מהפכה. אני אופטימי, אני כן נאבק עליו. ממשיך להיאבק עליו. מהפכה בערוץ הראשון. אין ביטוח. אין ביטוח. You win some, you lose some. עכשיו אתה רוצה לשחק או לשבת על היציע? אז זה אני כאילו, אני מגיל מאוד צעיר, לחמתי. מה זה לחמתי? נאבקתי על דברים שהבנתי בהם. אתה בא במקום הנכון, בידיים נקיות ויש לך סבבות ואמונה, אי אפשר ללכת.